מחאה. יש לי רעיון למחאה. נו, מה? וואי, קבל. זה יהיה חזק. שים את המיקרופון. המיקרופון עובד? יש, כן. יו יו. תגבר לי קצת הווליום פה. תן את הביט. תשמע משהו. אתה נופל. שוב השכנה שלי צועקת, תהיה בשקט. יוצא בחיוך נבזי, זורק לאצמה משולשת, מתעקשת להיות חרשת. אולי תצאי ותראי את כל השכונה קופצת. כבר שיצאתי מאמא ניסו לדחוף אותי פנימה, לא הלך, היה מסובך, אז קפצתי קדימה. חשבתי שיהיה פה טוב ומסתבר התבלבלתי, כי אפילו בסוכנות אימוץ אמרו שלא התקבלתי. הגעתי לגן בפנן ושאמרו לי שאסור לזרוק ביות ולמשוך לבנות בעצמות, אז ברור שהמשכתי והרסתי הכל, וכאמור מאז כתבו שהגן שלנו סגור. בכיתה ב' אחרי 3 שנים בשליחות, על היום הראשון אני בא וחוטף הלם תרבות. ילדים הולכים מכות כשהמורה מדברת, קלמרים עפים כמו טינים שיצאו מתוך סרט. ואת בשלך מורה לתפארת, מלמדת חתנה ששואלת מה הכותרת? קולט בלאגניסט שבא חוטף לה את המחברת. איזה סרט, ואתם קוראים לזה מסגרת? אין לי כוח לשבת בנוח, אמרו לי סתום את הפה ורק רציתי לצרוח. יושב בכיתה ורוצה רק לברוח, כי 12 שנה מורות זינו לי את המוח. אין לי כוח לשבת בנוח, אמרו לי סתום את הפה ורק רציתי לצרוח. יושב בכיתה ורוצה רק לברוח, כי 12 שנה מורות זינו לי את המוח. בצורה לא נורמלית, שוב אותו סיפור עצוב, את נשמעת לי ממש כמו תקליט צרור. תבואו ב8 ואל תאחרו, תכינו שיעורים ואל תוותרו, תאמינו, תלמדו ורק תעבדו. די נמאס לי כל שנה את רק עושה לי דז'ה-וו. אני לא נוטה להיות פוטה אבל יש לי סיבות, כי גם חיות בתוך כלוב נהיות אלימות. זה מוסד חינוכי או שנפלה פה טעות במערכת דיקטטורית מלאת אלימות? אני נרשם במזכירות ומתנחם בקלות, כי אפילו לשרת החינוך אין תעודת בגרות. אז הדור הבא בית מלא פוטנציה, אנשי אינטליגנציה, יאללה צאו לפנסיה, קחו חופשה על חשבוני ותיסעו לחול, אבל זה one way ticket בלי אופציה לביטול. אין לי כוח לשבת בנוח, אמרו לי סתום את הפה ורק רציתי לצרוח. יושב בכיתה ורוצה רק לברוח, כי 12 שנה מורות זינו לי את המוח. אין לי כוח לשבת בנוח, אמרו לי סתום את הפה ורק רציתי לצרוח. יושב בכיתה ורוצה רק לברוח, כי 12 שנה מורות זינו לי את המוח. אני לא מוריד אבן מהלב, אני מוריד בלטה. בודדים האנשים שעזרו לי שם למטה, תמיד רציתי לקחת את הרגליים ללכת. אני צורח על 12 שנים של שקט, אל תלמדו אותי לכתוב, כי בינתיים אני מתאמן לבד עם הניק ביד מרחף בשמיים. אחרי שצעקתם עליי אני מוריד את המכנסיים, לא נוהג לנבל את הפה אבל אני שם עליכם. מסתבר שאין פה שום דרך אחרת, כי ככה אמרו לי שהמערכת עובדת. אם קשה לכם לשמוע ביקורת בוערת, אז נכין לכם אפילו את הגרסה המצונזרת. האמת היא שלא אכפת לי אם זה פתטי, למען האמת לא באמת נהניתי. מצידי תקראו לי אנאלפבית או דיסלקטי, אבל תראו יצא לי שיקוס המקרס פואטי. אין לי כוח לשבת בנוח, אמרו לי סתום את הפה ורק רציתי לצרוח. יושב בכיתה ורוצה רק לברוח, כי 12 שנה מורות זינו לי את המוח. אין לי כוח לשבת בנוח, אמרו לי סתום את הפה ורק רציתי לצרוח. יושב בכיתה ורוצה רק לברוח, כי 12 שנה מורות זינו לי את המוח. אין לי כוח לשבת בנוח, אמרו לי סתום את הפה ורק רציתי לצרוח. יושב בכיתה ורוצה רק לברוח, כי 12 שנה מורות זינו לי את המוח. אין לי כוח לשבת בנוח, אמרו לי סתום את הפה ורק רציתי לצרוח. יושב בכיתה ורוצה רק לברוח, כי 12 שנה מורות זינו לי את המוח.